אנחנו עוסקים בשיעורים הללו במלאכת בורר. בשיעורים הקודמים דיברנו באריכות על המהות וההגדרה של מלאכת בורר, שברירה היא מלאכה בשבת בגלל התוצאה של התיקון שנפעל בדבר על ידי מעשה הברירה. כאשר אדם בורר למשל בין אוכל לבין פסולת, נוצר תיקון באוכל, כי כאשר האוכל לא מעורבב בפסולת, יותר קל לאדם לקחת את האוכל ולאכול אותו. זה שפעולה של ברירה נחשבת מלאכה, זה לא בגלל עצם פעולת הברירה, אלא זה בגלל התוצאה של התיקון שנפעל באוכל שהאדם מעוניין בו. מעשה ברירה שלא פועל תיקון הוא לא מלאכה. זה יסוד אחד שדיברנו בשיעורים הקודמים, והבאנו כמה וכמה נפקמינות להלכה על פי היסוד הזה. דיברנו גם על כלל נוסף, שמלאכת בורר שייכת רק בברירה מתערובת. אבל אם המינים לא נחשבים מעורבבים אחד בשני, לקיחה של אחד המינים לא נחשבת פעולה של ברירה. דיברנו בשיעור הקודם באריכות על הכללים, מתי נחשב שיש כאן תערובת ומתי לא. והיום נמשיך בעזרת השם לדבר על מלאכת בורר ונדבר על ברירה באותו מין. ישנם כמה דרגות, כמה מדרגות בברירה באותו מין, ונראה את ההלכות שבדברים מן הקל אל הכבד. כאשר אדם ניגש לארון ומוציא סידור מתוך סידורים אחרים שנראים אותו דבר, או שהוא מוציא מהארון חולצה מתוך חולצות אחרות של גברים למשל, שנראות אותו דבר, כולם חולצות לבנות. או שהוא מוציא מהקופסה מלפפון מתוך מלפפונים אחרים שנראים אותו דבר. אין כאן מעשה ברירה מלכתחילה, והפעולה הזאת מותרת בלי שום תנאים. הסיבה לזה היא, קודם כל, כי במקרה הזה האדם לא בורר כלום. לא אכפת לו איזה סידור הוא ייקח מתוך הסידורים, ואיזה חולצה הוא ייקח מתוך החולצות, כי כולם נראים אותו דבר. הוא סתם שולח את היד לארון ומוציא את מה שיצא. במילא לא שייך כאן עניין של בוירר, כי בוירר הוא שאדם מעדיף דבר מסוים על פני דבר אחר, והוא בורר ומוציא מהתערובת את מה שהוא רוצה, או את מה שהוא לא רוצה. אבל כאן האדם לא מעדיף אף אחד מהם, כי כולם אותו דבר. הוא סתם שולח את היד ולוקח מה שיצא. הדין הזה יהיה גם במקרה שבתערובת של הסידורים, יש סידורים בצבעים שונים. יש אדומים, יש כחולים, יש לבנים למשל. שאם לאדם לא אכפת באיזה צבע יהיה הסידור שהוא ייקח, והוא סתם לוקח אחד מהם, אין בזה דין של ברירה מלכתחילה, ומותר לו לקחת סידור בלי שום הגבלות של דיני בורר, גם אם כל הסידורים הללו מונחים בערימה אחת. כי אין כאן צבע שהוא רוצה וצבע שהוא לא רוצה. כל הצבעים שווים בעיניו, הוא מושיט את היד ולוקח איזה סידור שיצא. זאת מדרגה אחת. כאשר אדם בוחר באותו מין, חתיכות גדולות מתוך חתיכות קטנות, או חתיכות קטנות מתוך חתיכות גדולות. גם זה לא נחשב ברירה, וגם את זה מותר לעשות בשבת בלי הגבלות של דיני בורר. כך כותב אדמור הזקן בסימן שין יוטה סעיף ווב. כלשהו מין אחד, אף על פי שבורר חתיכות גדולות מתוך קטנות, אינה נקראת ברירה כלל. ומותר לברור בכל עניין שירצה, אפילו כדי לאכול לאחר זמן בו ביום. אם כך, כאשר יש על המגש חתיכות גדולות וקטנות של דג סלומון למשל, או של בשר בקר, מותר לאדם להוציא חתיכת גדולה מתוך החתיכות הקטנות ולשים אותן בתלחת שלו, ומותר לעשות את זה גם הרבה זמן לפני הסעודה, ולא כדי לאכול לאלתר. מותר גם למיין ולהוציא מהמגש את כל החתיכות הקטנות, ולהשאיר עליו רק את החתיכות הגדולות, כדי שיהיו על המגש רק חתיכות גדולות ומכובדות, שאותם הוא רוצה להגיש לפני האורחים, ולא יהיו עליו חתיכות קטנות. מותר להוציא מהמגש הזה את כל החתיכות הקטנות, למרות שלכאורה זו תוצאה של פסולת מתוך אוכל, הוא מוציא את מה שהוא לא רוצה מתוך מה שהוא רוצה, בכל זאת זה מותר. על דרך זה מותר גם להוציא את החתיכות שיש בהם הרבה עצמות ולהשאיר רק את החתיכות שיש בהם פחות עצמות. כל הפעולות הללו הם לא מעשה ברירה מלכתחילה. כמו שראינו בדברי האדמו"ר הזקן, שברירה של חתיכות גדולות או קטנות באותו מין לא נחשבות ברירה בכלל. ננסה להתבונן בהסבר של הדברים, למה באמת אין כאן דין בוירר?
הרי אומנם מדובר באותו מין, אבל האדם הרי בפירוש מעוניין להגיש לשולחן ולאכול כעת רק את החתיכות הגדולות והמכובדות ולא את הקטנות. הוא מעוניין להגיש לשולחן דווקא את החתיכות שיש בהן פחות עצמות ולא את אלה שיש בהן יותר עצמות. אז למה זה לא נקרא ברירה? אז אדמור הזקן בסימן שין יוטה סעיף ווב מסביר את הדין הזה כך. כל שהוא מין אחד, אף על פי שבורר חתיכות גדולות מתוך קטנות, אינה נקראת ברירה כלל, הועיל והכל ראוי לאכילה ואין כאן פסולת. הדברים של אדמור הזקן בזה הם מאוד קצרים, וחסר כאן הסבר מה ההבדל בין ברירה בין חתיכות קטנות לגדולות במין אחד, לבין ברירה בין שני מינים. הרי ידינו שאם שני מינים של אוכל מעורבבים אחד בשני, ואדם רוצה לאכול כעת רק מין אחד ואת המין השני, הוא מתכוון לאכול רק אחר כך, אז המין שהוא רוצה לאכול כעת נקרא אוכל, והמין שהוא לא רוצה לאכול כעת נקרא פסולת, ואסור לו לברור ביניהם, והברירה ביניהם היא מלאכה גמורה. למרות ששניהם ראויים לאכילה. כך כותב אדמור הזקן בסימן שני יוטה סעיפי. היו לפניו שני מיני אוכלים מעורבים, ורוצה לברור לאכול אחד מהם לאלתר, ולהניח השני לאוכלו לאחר זמן, הרי אותו המין שרוצה לאוכלו לאלתר נקרא אוכל, והשני חשוב כפסולת, ולכן צריך לברור בידו אותו שרוצה לאוכלו לאלתר מתוך השני. ולכאורה, לפי דברי אדמור הזקן שהבאנו עכשיו לגבי ברירה בין חתיכות קטנות לגדולות במין אחד, שזה שאין בזה דין בוירר ומותר לברור ביניהם בלי הגבולות, זה בגלל שהכל ראוי לאכילה ואין כאן פסולת, לא מובן מה ההבדל בין זה לבין ברירה בין שני מינים של אוכל. למה ברירה בין שני מינים של אוכל היא כן מלוכה? הרי גם בזה אפשר לטעון את מה שאדמור הזקן כותב לגבי מין אחד, ששני המינים ראויים לאכילה ואין כאן פסולת. אז למה ברירה בין שני מינים של אוכל נחשבת ברירה, אבל ברירה במין אחד של אוכל בין חתיכות קטנות לגדולות לא נחשבת ברירה? אז נראה לומר בהסברת דברי אדמור הזקן בזה כך. כאשר מדובר על שני מינים שונים של אוכל, כמו שני מיני דגים או שני מיני בשר, היות שלכל מין יש טעם אחר לגמרי, יש הבדל ממשי בין המינים. כיוון שיש הבדל ממשי ביניהם, אפשר בהחלט לומר שמין אחד האדם רוצה כעת לאכול, ואת המין השני הוא לא רוצה כעת לאכול. בוודאי מדובר בברירה בין שני סוגים שונים לגמרי של אוכל, כמו בין עוף לבשר, או בין אורז לפתיתים, למשל. לא רק שיש להם טעם אחר, אלא הם גם סוגים שונים של אוכל. אם כך, למרות ששני המינים ראויים לאכילה, אפשר בהחלט לומר שמין אחד האדם רוצה לאכול כעת, ואת המין האחר הוא לא רוצה כעת. לא מתחשק לו לאכול בשר עכשיו. לא מתחשק לו לאכול פתיתים עכשיו. הוא רוצה אורז. כי היות שמדובר בשני מינים שונים לגמרי, אפשר בהחלט לומר שמין אחד הוא רוצה לאכול כעת, ואת המין השני הוא לא רוצה כעת. במצב כזה, שנחשב שאדם רוצה כעת מין מסוים והוא לא רוצה כעת את המין האחר, אז אפשר להגדיר את המין שהוא רוצה כאוכל ואת המין שהוא לא רוצה כפסולת. כי הוא באמת לא רוצה את זה עכשיו. ובמילא מובן שיהיה בזה דין בוירר, כיוון שיש כאן מין אחד שנחשב אוכל ומין אחר שנחשב פסולת, והאדם בורר ביניהם. מה שאין כן כאשר מדובר על אותו מין של אוכל, אלא שיש בו חתיכות גדולות וחתיכות קטנות, או שיש בו חתיכות עם יותר עצמות וחתיכות עם קצת פחות עצמות. זה שיש סיבה שהאדם בחר דווקא את החתיכה מסוימת והוא לא בחר את החתיכה האחרת, יכול לגרום רק שיחשב שאת החתיכה הגדולה שהוא בחר הוא רוצה. אבל עדיין אי אפשר להגדיר שאת החתיכה הקטנה שהוא לא בחר הוא לא רוצה. אי אפשר להגדיר שהוא לא רוצה. בוודאי שאי אפשר להגדיר שהחתיכה הקטנה שהוא לא בחר נחשבת פסולת בעיניו. שהרי סוף סוף שתי החתיכות הם אותו מין ויש להם את אותו טעם בדיוק. ואת המין הזה ואת הטעם הזה הוא הרי כן רוצה. אז אי אפשר להגדיר שהחתיכה הקטנה שהוא לא בחר היא פסולת בעיניו והוא לא רוצה אותה. ודאי שזה לא כך. הוא אמנם מעדיף חתיכה מסוימת. הוא מעדיף חתיכה גדולה, כי זה יותר מכובד להגיש לאורחים את החתיכה הגדולה, אבל אי אפשר להגדיר שאת החתיכה הקטנה שהוא לא בחר,
הוא לא רוצה והיא פסולת בעיניו. היא כמו שאמרנו, לחתיכה הקטנה היא אותו מין ממש, ויש לה את אותו טעם בדיוק כמו החתיכה הגדולה שהוא רוצה, וכי בגלל שהוא רוצה לאכול חתיכה מכובדת יותר, אז החתיכה הקטנה תחשב פסולת בעיניו. ייתכן לומר שלזה מתכוון אדמו"ר הזקן בדברים הקצרים שלו שהבאנו, שברירת חתיכה גדולה מתוך קטנות, או להפך, אינה נקראת ברירה כלל, הועיל והכל ראוי לאכילה, ואין כאן פסולת. הכוונה בלשון אדמו"ר הזקן שהכל ראוי לאכילה, היא לא כפי שמבינים בפשטות, שבאופן כללי מדובר בדבר שראוי לאכילה, ולא באוכל מקולקל, או בדבר שהוא בכלל לא אוכל. הכוונה של אדמו"ר הזקן היא, שכל החתיכות ראויות וטובות לאכילה כעת בעיני האדם הזה. וזה בגלל שכל החתיכות הן מאותו מין, ויש להן את אותו טעם ממש כמו החתיכה שהוא כן רוצה, שהוא בחר. ובמילא אי אפשר לומר שזה שהוא מעדיף את החתיכה הגדולה על פני הקטנה, יהפוך את הקטנה לדבר שהוא לא רצוי בעיניו ולא ראוי בעיניו לאכילה כעת. אלא המקרה של חתיכות גדלות וקטנות באותו מין נחשב לברירה בין אוכל לאוכל. זאת אומרת לברירה בין שני דברים שראויים בעיני האדם לאכילה כעת. ובברירה בין אוכל לאוכל, כאשר אף אחד מהם לא נחשב פסולת בעיניו כעת, אין איסור ברירה בכלל. לכן מותר בשבת לברור חתיכות קטנות מתוך גדולות, או להפך, ואין בזה בעיה של ברירה מלכתחילה, ואין בזה שום הגבלות. כי הכל ראוי לאכילה בעיניו כעת, אז הכל נחשב אוכל, וגם החתיכות הקטנות נחשבות אוכל ולא פסולת. רק במקרה של ברירה בין שני מינים שונים של אוכל, אז כאשר האדם רוצה לאכול כעת רק מין אחד מהם, בזה אפשר בהחלט להגדיר שיש כאן מין שהוא רוצה לאכול כעת, ויש מין שהוא לא רוצה לאכול כעת. והמין שהוא לא רוצה לאכול כעת נחשב פסולת בעיניו, כי בפירוש מתחשק לו לאכול כעת מין מסוים, שיש לו טעם מסוים, ולא מתחשק לו לאכול כעת את המין השני, שיש לו טעם אחר לגמרי. ובמילא, כמעט שיש כאן מין אחד שהוא רוצה, ומין אחד שהוא לא רוצה כעת, לא מתחשק לו כעת, אז יש כאן אוכל ופסולת, לכן יהיה ביניהם דין בורר. את היסוד שאמרנו עכשיו אפשר לקשר ליסוד הגדול שלמדנו באריכות, בשיעור הראשון במלאכת בורר, שבורר נחשב מלאכה בגלל התוצאה של פעולת הברירה, שהיא פעולה של תיקון באוכל. כי כאשר אדם מפריד את הפסולת מהאוכל, יותר קל לו עכשיו לקחת את האוכל ולאכול, כי הוא לא מעורב בפסולת, כפי שהערכנו בשיעורים הקודמים. לפי זה מובן בענייננו, שרק אם מדובר על שני מינים שונים לגמרי, והאדם רוצה כעת מין מסוים ואת המין האחר הוא לא רוצה כעת, אז כאשר הוא בורר ביניהם, הוא באמת מתקן את המין שהוא רוצה בו, כי המין שהוא רוצה בו עומד כעת בפני עצמו, והוא לא מעורבב עם המין שהוא לא רוצה בו כעת. אז יותר קל לו לקחת את המין שהוא רוצה בו. אבל כאשר מדובר באותו מין, כמו חתיכות קטנות וגדולות, שהסברנו שאין כאן דבר שהאדם באמת לא רוצה, כי אין חילוק מהותי בין החתיכה שהוא בוחר לחתיכה שהוא לא בוחר, כי לשניהם אותו מין ולשניהם יש את אותו טעם שהוא רוצה. אז במצב כזה פעולת הברירה לא נחשבת פעולה של תיקון אמיתי בדבר שהוא רוצה. כי הרי אין כאן חתיכה שהאדם באמת לא רוצה אותה, שההפרדה שלה מהדבר שהוא רוצה תחשב פעולה של תיקון. כל החתיכות כלולות במה שהוא באמת רוצה. אז מה, אז יש כאן חתיכות קטנות, אז מה? אז שיקח שתי חתיכות קטנות במקום אחת גדולה ויוכל. לכן פעולת הברירה בין החתיכות הקטנות לגדולות לא נחשבת פעולה של מלוכה מלכתחילה, כי הפעולה הזאת לא נחשבת פעולה של תיקון אמיתי בחתיכות הגדולות שהוא מעדיף. על כל פונים, דיברנו על ברירה בין חתיכות גדולות בין חתיכות קטנות לגדולות באותו מין, או על ברירה בין חתיכה עם יותר עצומות לבין חתיכה עם קצת פחות עצומות באותו מין. והסברנו שזה שאין בהם דין בוירר זה בגלל שאי אפשר לומר על חתיכה מסוימת שהאדם לא רוצה אותה כעת והיא פסולת בשבילו, כי בסך הכל הכל אותו מין והכל אותו טעם, אז הכל נחשב אוכל ואין כאן ברירה בין אוכל לפסולת. אבל האמת היא שהדין שברירה באותו מין לא נחשבת מלאכה הוא הרבה יותר מזה. גם כאשר האדם באמת לא רוצה חתיכה מסוימת מאותו מין. כי למשל אסור לו לאכול חלק מסוים מאותו מין. אסור לו על פי דין לאכול את זה למשל.
או מסיבה אחרת. זה פעולת הברירה שלו נועדה בפירוש כדי לפעול תיקון, כדי שיהיה אפשר לאכול את החלק שמותר באכילה. בכל זאת הדין הוא שאין איסור בורר בין חתיכה לחתיכה באותו מין. רק אם הדבר שהאדם לא רוצה לאכול הוא פסולת ממש במציאות, אז יש דין בורר באותו מין. כך יוצא מהדין של ניקור ביום טוב. הדבר הזה כן בסימן טוב קוף, סעיף י"ח, כותב כך. מותר לנקר בהמה ביום טוב, אף על פי שנשחטה מערב יום טוב, היה אפשר לנקרה קודם יום טוב. לפי שהניקור אין בו מלאכה גמורה, ואף על פי שהוא בורר ומפריד אוכל מאוכל, אין בכך כלום, כיוון שהכל מין אחד, אלא שהתורה אסרתו באכילה, ואין איסור בורר שייך, אלא בבורר ומפריד שני מינים זה מזה, או פסולת מתוך האוכל שהן כאין שני מינים. זאת אומרת, ניקור לא נחשב פעולה של ברירה, כי הכל מין אחד. הבשר והגיד שאדם מנקר ומוציא מתוך חתיכת הבשר, הם אותו מין, והכל נקרא בשר, ובמילא אין בזה מלאכה של בוירר, כי אין איסור בורר באותו מין. הדין הזה תמוע ביותר כמובן לכאורה. למה ניקור לא נחשב מלאכה גמורה של בוירר? מה נותן לנו זה שהגיד נחשב אותו מין עם הבשר? הרי תגיד שאסור באכילה מן התורה, האדם באמת לא רוצה. הוא פסולת גמורה בעיני האדם, הוא משליך אותו להשפעה, כי הוא אסור עליו באכילה מן התורה. אז למה המקרה של ניקור עדיף ממקרה שאדם מפריד בין אוכל לבין הפסולת שלו שהיא מאותו מין, כמו למשל הפרדה בין הדגים לבין העצמות שלהם, או בין הפרי לבין הקליפות שלו, שיש בזה איסור בורר גמור, וזה נחשב מלוכה למרות שהם אותו מין, כיוון שיש כאן הפרדה בין אוכל לבין פסולת. כך צריך להיות ממש לכאורה, גם לגבי הפרדה וניקור בין הבשר לבין הגידים שבו, שאסורים באכילה מן התורה, שזאת תהיה מלאכה גמורה, כמו הפרדה בין אוכל לבין פסולת. כי הגיד אסור באכילה, וזורקים אותו להשפעה. מבחינתו זה פסולת. אז למה ניקור לא נחשב מלאכיו של בוירר? שאלה עצומה לכאורה. דבר נוסף שצריך להבין, מה ההיגיון בחילוק הקיצוני הזה בין מין אחד לשני מינים? שבשני מינים כאלו ששניהם ראויים לאכילה, ואדם גם לא מוותר ולא זורק אף אחד מהם, אלא רק שברגע הזה הוא רוצה לאכול מין מסוים, ואת המין האחר הוא רוצה לאכול רק אחר כך. שלמדנו קודם שיש בזה דין בוירר, כי עצם זה שלאדם מתחשק לאכול רק מין מסוים, ולא מתחשק לו לאכול כעת את המין השני, מחשיב את המין השני לפסולת. אבל במין אחד, כמו בשר וגיד שנמצא בתוכו, למרות שהגיד אסור באכילה והאדם זורק אותו בפעיל ממש להשפעה, בכל זאת הניקור של הגיד מהבשר לא נחשב מלאכה של בוירר, כי הגיד והבשר הם אותו מין. מה ההיגיון בחילוק הקיצוני הזה? בין מין אחד לשני מינים. אז נראה להסביר את העניין והקדים דיוק בלשון אדמור הזקן בדין הזה של ניקור. כאשר נדייק בדברי אדמור הזקן נראה שהוא שינה את הלשון שלו בדין של ניקור לעומת מה שהוא כתב בדין של הפרדה בין חתיכות קטנות לגדולות שלמדנו קודם. לגבי הפרדה בין חתיכות קטנות לגדולות, הלשון של הדבור הזה כן בסימן שני יוטה סעיבוב הוא שאינה נקראת ברירה כלל. זאת אומרת שאין כאן פעולה של ברירה מלכתחילה. ולא שיש כאן פעולה של ברירה, זה רק שהפעולה הזאת לא נחשבת מלאכה ומותר לעשות אותה. זה לא שמצד המציאות באמת נחשב שהאדם בורר בין שני דברים, מפריד בין שני דברים, ממיין בין שני דברים, אלא שמצד הכללים ההלכתיים של המלאכה, הפעולה הזאת לא נחשבת מלאכה ומותר לעשות אותה בשבת. זה לא כך. בהפרדה בין חתיכות קטנות לגדולות, משמע בלשון הדבור הזה כן, שהפעולה כשלעצמה בכלל לא נחשבת פעולה של ברירה, במציאות אפילו. אין כאן מיון בכלל. כשמדובר על הפרדה בין חתיכות קטנות לגדולות. לעומת זה, לגבי ניקור, הלשון של הדבור הזה כן הוא, שהניקור אין בו מלאכה גמורה.
אף על פי שהוא בורר ומפריד אוכל מאוכל, אין בכך כלום, כי הכל מין אחד, אלא שהתורה אסרתו באכילה, ואין איסור בוירר שייך, אלא בבורר ומפריד, שני מינים זה מזה, או פסולת מתוך האוכל, כאין שני מינים. כאן יוצא אחרת. מדברי הדמור הזה כאלה, לגבי ניקור יוצא, שניקור אגיד מהבשר, בפירוש נחשב פעולה של ברירה במציאות, יש כאן מיון. אלא שאין בזה איסור בוירר, כי אין כאן מלאכה גמורה. כי מלאכה גמורה היא ברירה שנעשית בין שני מינים שונים, או ברירה שנעשית בין אוכל לבין פסולת ממש באותו מין, כי אוכל ופסולת ממש זה כאין שני מינים. אבל הבשר והגיד שלו, שהם מין אחד, והגיד הוא גם לא פסולת במציאות, כי הוא הרי ראוי לאכילה, וגויים אוכלים אותו. ורק שליהודי אסור לאכול אותו מצד דיני התורה, אין בניקור של הגיד מהבשר איסור בוירר. זאת אומרת, מצד המציאות יש כאן פעולה של ברירה, אלא שמצד הדין זה לא אסור. מצד כללי המלאכות, מה נקרא מלאכה של בוירר, הפעולה של ניקור הגיד היא לא מלאכה, כי הברירה נעשית באותו מין. מה ההסבר בזה? מה ההסבר? מה החילוק בין הדברים? אז נראה להסביר את הדברים כך. במקרה של ברירה בין חתיכות קטנות לגדולות, שכולם אותו מין, ויש להם אותו טעם, והכל מותר באכילה, ורק שאדם מעדיף לאכול כעת את החתיכה הגדולה, כי היא יותר מכובדת. בזה, אומר הדמור הזה, כן, אינו ניקרס ברירה כלל. ההפרדה והמיון בין החתיכות הקטנות והגדולות מלכתחילה, היא לא פעולה של ברירה. זה כמו שאדם יפריד בין חתיכות גדולות גופה, או בין חתיכות קטנות גופה, שאין כאן פעולה של ברירה בכלל, כי כל החתיכות אותו דבר, ואם יש חתיכות גדולות גופה, אבל אחת מהן היא בצורה כזאת, ואחת מהן היא בצורה כזאת, אז יהיה בזה דין בוירר, אין בזה דין בוירר. כך גם הפרדה בין חתיכות קטנות לגדולות, לא נחשבת מלאכס ברירה מייסה ברירה מלכתחילה. וזה בגלל היסוד שהסברנו קודם, שכאשר אדם בוחר כעת להגיש לשולחן את החתיכות הגדולות, לא נחשב שהוא לא רוצה את החתיכות הקטנות, ולא נחשב שהחתיכות הקטנות הן פסולת עבורו, כי הרי כל החתיכות הן אותו טעם, הן אותו מין ואותו טעם שהוא רוצה לאכול כעת. אז אי אפשר להגדיר את החתיכה הקטנה כפסולת, רק בגלל שהוא מעדיף כעת חתיכה יותר גדולה, אלא בפנימיות הוא רוצה גם את החתיכות הקטנות, הן כלולות במה שהוא רוצה, כי אין הבדל מהותי בין החתיכות. לכן אין כאן מציאות של ברירה בכלל, בהפרדה בין חתיכות קטנות לגדולות. לא רק שאין בזה איסו, אבל במקרה של ניקור, שאדם באמת לא רוצה את הגיד שאסור באכילה, והוא באמת נחשב פסולת בעיניו, והוא עומד לזרוק אותו להשפעה, בזה אי אפשר לומר שניקור לא נחשב פעולה של ברירה מלכתחילה? בוודאי שיש כאן מייסה ברירה. בין דבר שאדם רוצה לבין דבר שהוא באמת לא רוצה. דבר שהוא באמת פסולת בעיניו. אלא במקרה הזה הגדר הוא אחר שאין בזה איסור בוירר. זאת אומרת שפעולת הברירה הזאת היא לא מלאכה. זה שניקור לא נחשב מלאכה ואין בזה איסור, כותב אדמור הזקן שזה בגלל שהכל מין אחד. אלא שהתורה אסרתו באכילה, ואין איסור בורר שייך, אלא בבורר ומפריד שני מינים זה מזה, או פסולת מתוך האוכל שהם כאין שני מינים. זאת אומרת, יש כאן כלל הלכתי גרידא, שבמין אחד, תורה לא אסרה את הברירה, גם כאשר עצם הפעולה נחשבת פעולה של ברירה. כי יש כלל הלכתי במלאכס בוירר, שבמין אחד, כאשר הדבר שהאדם לא רוצה, הוא לא פסולת ממש במציאות. תורה לא אסרה את הברירה. כי איסור בוירר נאמר מלכתחילה רק במקרה שהאדם בורר ומפריד שני מינים אחד מהשני, או שהוא בורר ומפריד אפילו במין אחד פסולת מתוך האוכל, כי אם מדובר בפסולת ממש, אז זה כאין שני מינים. זאת אומרת, במין אחד, כאשר מדובר על ברירה בין אוכל לבין פסולת ממש, היות שהפסולת לא ראויה לאכילה, היא נחשבת כאין מין אחר, ולכן יש בזה איסור בוירר, כי בשני מינים תורה אסרה את הברירה. אבל במין אחד כזה, שהכל ראוי לאכילה במציאות ואין כאן פסולת ממש, כמו במקרה של ניקור, שאגיד ראוי לאכילה בעצם,
אז הכל נחשב מין אחד ממש, ותורה לא אסרה את הברירה כאשר מדובר על אותו מין ממש, ובמילא, למרות שמצד המציאות יש כאן פעולה של ברירה, כי אדם מפריד בין הבשר שהוא רוצה לבין הגיד שהוא באמת לא רוצה, והוא גם זורק את הגיד הזה להשפע, בכל זאת, הברירה הזאת לא נאסרה, כי איסור בויר נאמר רק בשני מינים, ולא במין אחד. ובמין אחד הברירה פשוט לא נאסרה, וכאן זה מין אחד. כי הפסולת הזאת ראויה לאכילה, היא רק אסורה באכילה מצד הדין. מה הסברה? נחשוב קצת על הסברה בדין הזה. בפשטות אפשר לומר שהטעם לזה שרק פסולת ממש נחשבת כאין בייז מינים, והטעם לזה שתורה אסרה את הברירה רק בשני מינים ולא במין אחד, זה בגלל שבמשכן הברירה הייתה בין סממנים לבין פסולת ממש. לכן על כל משהו פחות מזה אין איסור בוירר. לכן לגבי ניקור, היות שהכל ראוי לאכילה במציאות, ורק שהאדם הזה לא רוצה לאכול את זה, כי תורה אסרה עליו את זה, לא משנה, אבל זה הכל ראוי לאכילה, זה לא דומה לברירת סממנים שהייתה במשכן, ששם הייתה פסולת ממש. ואי אפשר ללמוד איסור ברירה בזה, בניקור, מברירת הסממנים שהייתה במשכן. לכן פעולת הניקור מותרת, למרות שהניקור בפירוש כן פועל תיקון בבשר. אבל ההסבר הזה לא מספיק, כי הרי דיברנו באריכות, בשיעורים הקודמים במלאכת בוירר, שמלאכת בורר אוסרת גם ברירה שבכלל לא הייתה במשכן, כמו למשל ברירה בין שני מינים ששניהם ראויים לאכילה, ורק כשאדם רוצה לאכול כעת רק מין אחד ואת המין השני הוא יאכל אחר כך, שיש בזה איסור בוירר גמור, למרות שהברירה במשכן הייתה בין אוכל לבין פסולת גמורה שהולכת להשפעה. כי הכלל במלאכת בוירר הוא שכל ברירה שפועלת תיקון בדבר אסורה מדין בוירר. גם אם המקרה הזה ממש לא היה במשכן. אם כך עוזרת השאלה, למה אין איסור בוירר במין אחד, גם כאשר לא מדובר בפסולת ממש? הרי בניקור נפעל בבשר תיקון גמור, כי בלי הניקור אי אפשר היה לאכול את הבשר הזה שאגיד בתוכו. אז היות שאיסור בוירר נובע מהתיקון שנפעל בדבר, כפי שדיברנו בעריכות בשיעורים הקודמים, איך לא יהיה איסור בוירר בניקור אגיד מהבשר? ולמה איסור בויר נאמר מלכתחילה רק על שני מינים שונים או על כאין בייז מינים ולא במין אחד כמו בניקור? אז ייתכן להסביר את הדברים לפי היסוד והכלל שדיברנו עליו באריכות בשיעור השני במלאכת בוירר, שאיסור בורר שייך רק בברירה מתוך תערובת. אבל אם אדם לוקח דבר מסוים מתוך מצב שלא נקרא תערובת, אין בזה מלאכה. והבאנו באותו שיעור כמה דוגמאות לעניין הזה. על פי זה אפשר לומר בענייננו, שזה שאיסור בורר קיים רק בשני מינים, או באוכל ופסולת גמורה, שזה נחשב כאין בייז מינים, זה בגלל שאיסור בורר קיים רק על דברים שנמצאים בתערובת. והגדרה של תערובת היא מינים שונים שמעורבבים אחד בשני. תערובת יכולה להיות גם באותו מין, כאשר מדובר על אוכל ופסולת ממש מצד המציאות שנזרקת להשפעה, כמו אוכל והגרעינים והקליפות שלו. כי אוכל ופסולת ממש נחשבים כאין בייז מינים, כמו שאומר אדמו"ר הזקן, ובמילא יש כאן תערובת, כי נחשב שיש כאן לפחות כאין בייז מינים, לכן יש בזה איסור בוירר. אבל במין אחד שאין בו פסולת ממש במציאות, כמו בניקור הגיד והחלב והחלב מהבשר, כיוון שסוף סוף מדובר על אותו מין ממש, וזה שהאדם לא רוצה את מה שהוא מוציא, זה רק בגלל שתורה אוסרת עליו לאכול את זה, אבל במציאות הדבר ראוי לאכילה, דבר כזה נחשב במציאות אותו מין עם הבשר, ובמילא נחשב שאין כאן תערובת בין הגיד לבשר בכלל, לכן אין בזה איסור בוירר, כי איסור בוירר קיים רק בברירה מתערובת. האמת היא שכך הוא לשון בני אדם. כאשר יש חתיכה של בשר ובתוכה יש גיד שאסור באכילה, או כשיש חתיכה של בשר ועליה יש חלב, אנשים לא מגדירים שיש כאן תערובת בין גיד לבשר, או תערובת בין בשר עם חלב. אלא בדעת בני אדם יש כאן בשר שבתוכו יש חתיכה של גיד, ויש כאן בשר שעל גביו יש חלב. אבל אין כאן תערובת של גיד ובשר,
כי ההגדרה אם המצב נחשב לתערובת או לא, לא נקבעת לפי הדין. אם מותר לאכול את הדבר על פי דין או שאסור לאכול את כל הדבר על פי דין, ויש כאן חלק שאסור באכילה. הקביעה אם המצב נחשב לתערובת או לא, היא המציאות. אם במציאות יש כאן מין אחד או שני מינים, ורק שני מינים מוגדרים בלשון בני אדם כתערובת, ולא מין אחד. במין אחד, רק אוכל ופסולת ממש, שהפסולת לא ראויה לאכילה במציאות, אז הם נחשבים כאין בייז מינים, אז הם מוגדרים כתערובת. אגוזים והקליפות שלהם מוגדרים כתערובת בעיני בני אדם. אבל אם הכל ראוי לאכילה במציאות, אלא שיש כאן חלק שאסור באכילה מן הדין, המצב הזה לא מוגדר כתערובת בעיני בני אדם. אז אפשר לומר, בזה אפשר להסביר למה אין איסור בוירר על מין אחד שאין בו פסולת ממש, כי איסור בוירר קיים רק בברירה מתערובת. ומצד ההגדרה של תערובת, מין אחד שהכל ראוי לאכילה מצד המציאות, ורק שיש בו חלק שאסור באכילה מצד הדין, לא מוגדר כתערובת בלשון בני אדם. נחדד את העניין. בהקדים שנביא דוגמאות נוספות לגבי מין אחד, שגם בהם קיים היסוד הזה, הדין הזה, שדבר שאדם לא אוכל אותו רק בגלל הדין, אין בו איסור בוירר. למשל, הדין הוא שמותר לברור בשבת של פסח בין מצות רגילות, לבין מצות שהן כפולות או נפוחות. אין בזה איסור בוירר, למרות שלא אוכלים בפסח את המצות הכפולות או הנפוחות. אז מעשה הברירה שלו זה בוודאי מעשה של תיקון בארגז, שנשארו בו רק המצות הטובות, כי כעת קל יותר וזמין יותר לאדם לקחת מצות שראויות לאכילה בפסח. ובכל זאת, הברירה וההפרדה והמיון בין מצות רגילות לבין מצות כפולות או נפוחות מותרת בשבת של פסח. מותר גם לברור בשבת של פסח בין המצות השבורות לבין המצות השלמות, כדי שיהיו לו מצות שלמות מוכנות ללחם משנה כאשר הוא יצטרך אותם. אין בזה איסור בוירר מלכתחילה. למרות שהאדם בוודאי צריך את המצות השלמות ללחם משנה, והוא לא רוצה את השבורות, ויש בזה בהחלט מעשה של תיקון בארגז שנשארו בו רק המצות השלמות, שכעת השלמות יותר זמינות אליו. ובכל זאת מותר לברור ביניהם בשבת. למה זה מותר? אז היתר בזה זה כל שכן מדברי אדמו"ר הזקן לגבי ניקור. אם לגבי ניקור שהגיד אסור באכילה מן התורה באופן ודאי, בכל זאת אין איסור בוירר בפעולת הניקור, כי מדובר על הפרדה באותו מין, כל שכן וקל וחומר שההפרדה בין מצות טובות למצות כפולות או נפוחות, שיש בזה רק חשש איסור חומץ. רק חשש אולי חס ושלום יש בזה חמץ, חס וחלילה, ודאי שלא יהיה בזה איסור בוירר. ועוד יותר קל וחומר לגבי ההפרדה בין מצות שלמות למצות שבורות, שהשבורות מותרות באכילה, הן רק לא ראויות ללחם משנה. אז בטח שלא יהיה איסור בוירר בהפרדה ביניהם. כיוון שההפרדה נעשית בסך הכל באותו מין, כי כולם הם מצות, ואין איסור בוירר באותו מין, כאשר לא מדובר בפסולת ממש. במציאות, זה הדין. נחזור כעת ליסוד שאמרנו קודם, שכאשר מדובר על אותו מין, ואין בו פסולת ממש, נחשב שאין כאן תערובת בכלל. הרי כך ידעת בני אדם לגבי ארגז, שיש בו מצות שלמות ושבורות, או לגבי ארגז שיש בו מצות טובות עם מצות נפוחות או כפולות. אנשים לא אומרים שבארגז הזה יש תערובת של מצות טובות עם מצות כפולות. ולא אומרים שבארגז הזה יש תערובת של מצות שלמות ומצות שבורות. כמו שלא אומרים שיש במגע של הדגים תערובת של חתיכות גדולות וחתיכות קטנות. אלא בדעת בני אדם יש על המגע הזה חתיכות דגים, יש עליו חתיכות דגים גדולות וקטנות, ויש בארגז מצות. יש בו מצות שלמות ומצות שבורות, אבל אנשים לא אומרים שיש תערובת של מצות שלמות ושבורות בארגז, רק שיש אוכל ופסולת ממש. אז אומרים שיש בקופסה או על השולחן תערובת של גרעינים מקולפים והקליפות שלהם. על כל פנים, לכן במין אחד שאין בו פסולת ממש, אלא יש בו רק מצות שלמות ושבורות, אין בו איסור בוירר, כיוון שאין כאן ברירה מתערובת. דרך אגב, בלשון בני אדם, כאשר יש לפנינו למשל ארגז עגבניות,
שחלק גדולות יותר וחלק קטנות יותר, וכולם טובות וראויות לאכילה באותה מידה. לא מגדירים שיש כאן ארגז, יש כאן ארגז עם תערובת של עגבניות, גדולות וקטנות. אלא בלשון בני אדם אומרים שיש כאן ארגז עגבניות. רק עם חלק ראויות לאכילה וחלק רקובות, אז אומרים שיש כאן תערובת של עגבניות טובות ורקובות. אז כך זה גם לגבי מצות, וכך גם לגבי חתיכת בשר שיש בו גיד, כמו שאמרנו. נציין דין חשוב נוסף בעניין של מלאכת בורר באותו מין. זה שאין איסור בוירר באותו מין זה דווקא במקרים של חתיכות קטנות וגדולות, או מצות טובות וכפולות, או מצות שלימות ושבורות, ובכל מקרה דומה של מין אחד שהחלק שהאדם רוצה בו והחלק שהוא לא רוצה בו דומים ממש. כך גם לגבי ניקור, שהגיד נחשב חלק מחתיכת הבשר עצמה, והוא נחשב בשר בעצמו. אבל יש דין בוירר באותו מין בין יין לבין השמרים שבו. ויש דין בוירר בין הגבינה לבין מי החלב שבה, כמו שכותב אדמור הזקן בסימן שני יוטה סעיף חופי, למרות שהם לא פסולת. הסיבה לזה היא, כי למרות שהיין והשמרים וכך גם הגבינה ומי החלב, למרות שהם נחשבים מין אחד, בכל זאת השמרים הם גושיים יותר מהיין, והגבינה היא גושית יותר ממי החלב. לכן השמרים לא נחשבים חלק מהיין, והגבינה לא נחשבת חלק ממי החלב, למרות שהם אותו מין. על דרך זה יש דין בורר בין הפרי לבין המיץ, שנשחט ממנו, שאסור לברור בין המיץ לבין חתיכות קטנות שמעורבבות במיץ הזה, למרות שהם נחשבים אותו מין. זה בגלל אותה סיבה שאמרנו, שהחתיכות לא נחשבות חלק מהמיץ, כיוון שהן מוצקות יותר. והלכה נוספת, הבאנו קודם שבאותו מין יש דין בורר בין אוכל לבין פסולת ממש. הברירה הזאת יכולה להיות למשל בין תפוחים טובים, לבין תפוחים רקובים שנמצאים באותו ארגז. הברירה יכולה להיות גם בין החלק הטוב שבתפוח לבין החלק הרקוב שבתפוח עצמו, שחיתוך החלק הרקוב נחשב בורר, נחשב בוירר, ומותר יהיה לעשות את זה רק סמוך לאכילה וביד ולא בכלי, בהתאם לכללי בורר שנדבר בעזרת השם בהמשך השיעורים. והברירה יכולה להיות גם בין מציאות של הברירה יכולה גם להיות בין התפוח לבין הקליפה שלו. גם קילוף של הקליפה נחשב בוירר, וגם הוא מותר רק בהתאם לכללי בורר שזה צריך להיות סמוך לאכילה וביד ולא בכלי וכולי. מה נקרא פסולת בפרי? אז קליפה של תפוז או של אגוז וכדומה היא בוודאי פסולת, כי היא לא ראויה לאכילה. גם קליפה של תפוח או של מלפפון נחשבות פסולת, כי הקליפה הזאת לא עומדת לאכילה אחרי שקילפו אותה. לגבי ריקבון בפרי, הכלל הוא שדבר שראוי לאכילה רק מתוך הדחק, נקרא פסולת רק מדרבונון ולא מן התורה, והוא אסור בברירה על כל פנים מדרבונון. לכן אסור לברור בין חתיכות חסה חתוכות שנרכבו, לבין חתיכות חסה חתוכות שהן טובות. ואסור גם לברור בין חתיכות דגים מאותו מין שהן טובות לבין חתיכות שנשרפו בבישול. אבל אם הריקבון לא משמעותי, ודרך בני אדם לחתוך את החלק הרקוב ולאכול את שאר הפרי, מותר לברור בין פרי טוב לבין פרי מאותו מין שיש בו ריקבון, שדרך בני אדם לחתוך את הריקבון ולאכול את הפרי. ואין איסור ברירה בין שתי הפירות הללו. רק חיתוך החלק הרקוב מתוך הפרי שלו עצמו, זה נחשב בוירר. נאמר כעת כמה כללים לגבי ברירה בין שני מינים. חולצות שיש להם דוגמה שונה או צבע שונה, אסור לברור ביניהם, למרות שלכאורה עם אותו מין, כולם הם חולצות. זה לא כך. הן נחשבות לשתי מינים, כי לכל חולצה יש דוגמה אחרת, אז זה כמו כמה חתיכות של דג סלומון, שיש להם טעם שונה, כן, אם עשו אותם ברטבים אחרים וכולי, שהן נחשבות למינים שונים ולא למין אחד, למרות שהכל זה אותו סוג של דג. כך גם לגבי חולצות שיש להם דוגמה שונה או צבע שונה, הן נחשבות למינים שונים ולא למין אחד. על דרך זה אסור לברור בין תפוחים חמוצים לתפוחים מתוקים, למרות שלכאורה כולם אותו מין, כולם הם תפוחים. בכל זאת, כיוון שהטעם שלהם שונה, הם נחשבים למינים שונים.
הדרך זה אסור לברור בין ענבים שהטעם או המראה שלהם שונה, למרות שכולם ענבים, ואסור לברור בין כלים שהגודל שלהם שונה, או בין צלחות שטוחות לצלחות עמוקות, שהשימוש שלהם שונה, או בין כפות, מזלגות וסכינים, או בין בגדי שבת לבגדי חול, או בין מפתחות שמתאימות לדלתות שונות, כי כולם נחשבים למינים שונים, למרות שהכל זה מפתח והכל זה כלים. הכלל הוא פשוט. שני מינים הם דברים שחלוקים ביניהם בשם או בטעם או בשימוש. לגבי ספרים, אז אם התוכן שלהם שונה, אז גם אם בשם הכללי שלהם הם שווים, אסור לברור ביניהם. לכן אסור לברור בין חומשים שונים מחמישה חומשי תורה, ובין ספרי פירושים שונים על החומש, או בין סידורים בעלי נוסחאות שונות, או בין כרכים שונים בסט של ספרים, בסט של לקוטי סיכס למשל, למרות שהכל זה לקוטי סיכס. אסור לברור ביניהם כי התוכן שבהם שונה.